היידה! היידה חנקה דב יש לי זמן לפנים ובזנתים חמורים מדריד איי, בוא לפה, יש חניך, תיקח אותו ובצער, אחריי, במדבר קצת חם מדי 3 ועדות לגש הכי טובה היא תוכן עיוות והוואי וואי הוא בלגן, לוגיסטיקה לא עלי ואוכל בישולים, תראו הכל מזמן בחורים שאוהבים להביא בחומר מה חשבתם שנגמר השביל? זה אדיר, זה נדיר עוד שנייה כולנו כבר פורשים, מיובשים אוכל מפציצים פה ברמות, מביאים את המנות, ממלאים פה שולחנות נשאר פה עוד שעות טיק, מדברים כל כך הרבה והמיקרופון נדלק ירוק קצת בזמן והצבע שלה הלך. נהנים כאן יותר משהיה פה במחנה יצאו מלא מהכיתת לשון ובחסות צריך לישון איזה דיכאון תקתיק תקיטק יש לי זמן, לפנים ובזנתים חמורים מדריכי בוא לפה, יש חניך תיקח אותו שבט שר אחריי, במדבר פה קר מדי 3 ועדות לגה, הכי טובה היא תוכן עיוות והוואי וואי יוני בלגן, לוגיסטיקה לא עלין ואוכל בישולים סידרו הכל מזמן היידה בחורים טובים במדבר פה כלבים